אז השם אקג'ט, אני הקמתי חברה שקוראים לה אובג'ט, שהפכה להיות סטרטאפית, והיום היא החברה הגדולה בעולם בתלת ממד ופלסטיק. וכשהקמתי את אקג'ט, הג'ט היה ברור כי המומחיות שלנו כצוות היא באינג'ט, אבל החלטנו לשים אקס כדי לפתוח לנו אפשרויות של מגוון דברים שאנחנו יכולים לעשות, בין אם זה מתכות, בין אם זה קרמיקה או מגוון חלקים. אז האקס בעצם מסמן מגוון מאוד גדול של דברים. גם אני חושב שהיא מאוד עוצמתית, שנותנת עוצמה בשם, בחברה גם. אפשר לראות את זה גם בחברה שלנו. אוקיי, תודה.